בימים האחרונים אנחנו שומעים עוד ועוד קריאות מצד נבחרי ציבור, והלילה גם מצד מערכת הביטחון, שמפצירה ב-300,000 הישראלים עם רישיון הנשק שלהם להשתמש בו כדי לעצור את המחבל הבא. בעבר זה אומנם סיכל פיגועים, אבל צעד כזה גם טומן בחובו לא מעט סכנות, כפי שקרה היום, וכפי שמדווח כתבנו לענייני צבא, אור הלר. לנשק אזרחים, זו הקריאה עכשיו, לנשק אזרחים, מצה"ל, מהשב"כ, מהמשטרה, אפילו משר הביטחון שלנו. קו החזית הוא אצל האזרחים, גם ביהודה ושומרון, גם במדינת ישראל בימים האחרונים. אזרחים חייבים לגלות ערנות, חייבים להיות ערוכים לזה שהם פתאום או מותקפים או רואים לידם מישהו מותקף, והם מפעילים את מה שיש להם. מי שיש לו נשק חם יורה כדי לנטרל את המחבל או המחבלת, או בכל אמצעי אחר לנטרל. לכאורה קל מאוד להתאהב ברעיון הזה, שאזרחים חמושים יסתובבו עכשיו ברחובות, כי הרי בימי גל הטרור הנוכחי שמובילים אותו, נערים בני 17 שקוראים משהו בפייסבוק ויוצאים עם קולפן או סכין מטבח כדי לדקור שוטרים, חיילים או אזרחים, זה לכאורה מכפיל כוח. ראינו את ניר ברקת, ראש עיריית ירושלים, מסתובב עם האקדח האישי, והיום גם האלוף אייל בן ראובן, חבר כנסת, מגיע לשבת תרבות, מי היה מאמין, חמוש באקדח. אני מלפני שבוע, אני מסתובב עם נשק. אדוני חמוש על הבמה? לא על הבמה. הנה, יש לי פה את העוזר שלי. אני מסתובב עם נשק. אבל אתה אומר, אני עם אקדח עליי. אני עם אקדח כי מצפה מעצמי ומצופה ממני כאיש ביטחון, אם חס וחלילה קורה משהו, מן הסתם להתערב. וכדי להתערב אני צריך להיות אפקטיבי. בעבר זה עבד בכמה מקרים, כמו כאן בפיגוע בישיבת מרכז הרב בירושלים. קצין הצנחנים דוד שפירא, שהיה אז בבית, פרץ לבית הכנסת וחיסל את המחבל עם נשקו האישי. גם בפיגוע הטרקטור באותה שנה ב-2008, טירון מצה"ל שהיה בחופשה ושמו משה פלסר, לקח אקדח ממאבטח והרג את המחבל וסיים את האירוע. השאלה שצריך לשאול הערב, האם באווירה הנוכחית במדינה הזו, שממילא מתוחה ולחוצה, בימים שבהם מערכת הביטחון פורסת את זרועותיה ככל האפשר מירושלים והשטחים ועד לעזה ותוך תחומי ישראל, צריכים גם האזרחים להפקיע את המונופול על האלימות מידי כוחות הביטחון. על פי הערכה, לפחות 300,000 ישראלים היום מחזיקים ברישיון נשק, הם מחזיקים כמעט 160,000 כלי נשק, בעיקר אקדחים. הבעיה מתחילה כאשר אנשים לא מיומנים מפעילים נשק בזירות פיגועים. זה עלול לגרום לתקריות דוץ או לאש ידידותית. נשק בבתים יכול להעלות את מספר מקרי הרצח והאלימות הפלילית. זה יכול לגרום לרצח נשים בידי בני זוגן, כי הרי כפי שראינו בעבר, נשים רבות נרצחו בבתיהן בידי בני זוג עם אקדחים, למשל מאבטחים. על הרקע הזה יש היום גם קולות בשב"כ ובמשטרה שקוראים דווקא להגביל את מספר כלי הנשק. אלא שנוכח האווירה הציבורית הנוכחית, ובעיקר נוכח הקשיים של מערכת ביטחון לתת מענה מוחלט לתופעת גל הטרור הנוכחי, נראה הערב הזה שזה אחד הצעדים שיותר מתקבלים בהבנה לנשק אזרחים. וכעת למגזין שלנו. לפני יומיים, כפי שאמרנו, מעט מדי ומאוחר מדי החליט ראש הממשלה לאסור על עליית שרים וחברי כנסת יהודים וערבים